שומעים את זה? ציפורים מצייצות, הציפורים שמחות והציפורים מתרגשות ביותר! בוקר טוב, חלבונים וחלבונות שלי! 15,000 קלוריות! זה הזמן, זה הזמן, חיכיתם וחיכיתם וחיכינו, והיום זה הולך לקרות, אתגר 15,000 קלוריות, סוף סוף אני עושה את זה. הבטחתי לכם את זה ב-15,000 סאבים ואנחנו עכשיו ב-18,000 סאבים. סורי, לא היה לי זמן לעשות את זה, גם היה לי תירוץ יופי יופי, מי שיודע מהוולוגים הקודמים. עכשיו זה הזמן, השעה בדיוק 9 בבוקר. הסתכלתי הצידה לראות אם השעה 9 בבוקר, אבל אני רואה פה Incredible. אנחנו הולכים להישקל עכשיו לפני האתגר והולכים לתת הכל כדי לנצח את הדבר המטורף הזה שהוא 15,000 קלוריות, ויהיה טעים ויהיה כיף, ואני ממש מתרגש, ואני עכשיו שוקל גם 90 קילו. בעצם בוא נראה כמה אני שוקל, יכול להיות שאני 87, כי עשיתי ריקון אתמול, לא מעניין. הלאה, בוא נרביץ את זה, איזה כיף, שקילת בוקר. טוב, משקל בוקר של לפני המסת החיים, 89.2, let's go! המסה הזאת מתקדמת, יופי יופי. אנחנו כאן בסופט קוקי מודיעין, באים לבחור קוקי! שימו לב לקוקיס, או שיט, 300 קלוריות לאחד. יש פה ריסט, או שיט! הוא נבחר 6 לי ו-6 לך. let's go. זה. כן, זה נראה מה שווה. קליסס חייב. בטוח רוצה ריסט, בטוח שוקולד לבן. כן. תראו את זה, what the fuck. וואו, זה עצבים, משפט. זה ירד בעריכה. אז אחד אמסטרדם, אחד נוטלה, אחד פינאט בטר, אחד זה. ברשיס, קל! Are you sure about that? Soft cookie! מודיעין! Let's go! איזה התרגשות! אני לא יכול, אני מתרגש, אני מרגיש שיש לי טקסט שאני צריך להגיד. אבל אריאל מוציא אותי גבר תמיד, נכון אריאל? שורף לי בחור של התחת. אנחנו כאן בבית של בונזי, וזאת בונזי. היי בונזי, אימי. ברדה, אנחנו... אני אראה את הוולוג הזה מלא. טוב, אנחנו כאן בארוחה ראשונה, first meal of the day, soft cookies, תראו את הדבר היפה הזה, 6 עוגיות לכל אחד מאיתנו, אני הולך לתת את העוגיות האלה, עם כמובן בן וגרי של אינבל, שבחרה טעם וניל כי היא רגילה וגרועה, ובן וגרי שלי... זה לא, זה פשוט עם עוגיה, אתה לא יכול להיות מתוק. אבל מתוק עם מתוק, תמיד טוב ותענוג, ואני בחרתי את הסתם. אתה סתם מדבר עכשיו, אתה חי בסרט. שנקי מנקי, נכון. אתה תסבול ותצטער על זה. יכול להיות. זאת הארוחה, אני חושב שאנחנו נצטרך לחמם את העוגיות האלה לפני. בינתיים בוא נסדר את זה יפה ככה על הזה. כמה? התחלתי את האתגר! אוי, אתה תופס לי את כל המקום. נו, יש פה בדיוק 2 מקומות בשבילך, חמודה. התנורה. Soft cookies, oh, lovely! מה, בן וג'רי, שלם את הסיימת? בטח. וואו. בטח. השעה בדיוק 9:30, תראו איזה חמדים אני ובונזל פה, זוג חמוד, 9:31. כנראה ש9:40 אנחנו נתחיל בגלל התנור הזה. אומייגאד, לא הפעלתי. עשיתי לה בצחוק, לא הפעלתי את המצלמה, ואז אני רואה שבאמת לא הפעלתי את המצלמה. אתה צוחק עליי? אז הנה, הפעלתי, והתחלנו לאכול את העוגיות, עוגיה אחת דאון, זאת העוגיה השנייה שלי כבר, יאללה, תתחילי להעמיס, קדימה. וואי, כבר התחלנו גרוע את הפלוג הזה. למה את לא עוזרת לי? טוב, אומייגאד, זה מטורף. זה העוגיות שהן כבר חצי אכולות, וזה הדבר הכי טעים בעולם. נזכור לארוחה הבאה, נפעיל את המצלמה. בואי סתום את הפה ונתן אותה. מה אומייגאד, מה יש לך? מתוק לי בגוף. זה יהיה קל. בוא ניקח גלידה מתוקה. גם לא אכלנו פיצה על הבוקר. זה הזמן, חברים, לעשות סאב לערוץ. תודה רבה, בונזל. תודה רבה לכם. עולה לי, מה זה? אוי, מי... המתוק הזה, וואו, וואו! אתה לא שולט בעצמך. מה אתה עושה? עברו 10 דקות וסיימתי חצי. בזמן שהתבחנת עם איזה בולגרי. וואי, זה כל כך מגיע, אלוהים שמו. וואי, אם לא נשאר לך הרבה בכלל, וכל זה נשאר לי. הנה, שימי לעצמך בינתיים שאת ממשיכה. יואו, שם ישמור. אוי. אפשר להפסיק עם זה ולהמשיך אחר כך? אפשר, יש לנו עוד הרבה זמן. אנחנו כאן. טאקיס כחול. עם המלוח שיציל אותי, שאמור להציל אותי. פלינג, טאקיס כחול. אנחנו נעשה את זה, כן. אין ברירה. כמובן שנספר בקלוריות. מזל שההורים שלי לא פה, באמת. אומייגאד, כל כך טוב לי בגוף עכשיו. איזה חמוץ וחריף וטעים ומלוח. ולא מתוק. למה אני עושה את זה? הרבה מאוד יותר קשה ממה שחשבנו. אני חושבת שאני פורשת. הפסקה. טוב, חלפה לה כמעט שעה, 10:41. שימו לב, אנחנו חוזרים. נשאר פה עוד קצת טאקיז, נשאר קצת בן וגרי. ובונזי, איך הולך אצלך? לי נשאר עוד 3 וקצת. זה הרגע, בואו נצא.
וואו. אני לא יודעת איך זה עדיין טעים לי. גויה לפני האחרונה, חבר'ה. אני חושבת שהבסת אותי. אני חושבת שזה הוריד לי את הדודה התמידית שלי למתוק. בא לי פיצה. אנחנו נפצע את האוגיה. אחרונה! זאת אומרת שרציתי לאכול עשר כאלה? חצי אוגיה אחרונה! יו! אומייגאד! נשאר לך שניים. זה עוד ממש קצת טאקיז, ואנחנו נסיים את הארוחה הזאת. מומץ טוני. טוב, אינבה לא שרדה, שעה בדיוק, וואו, מאוחר, 11:20, יש לנו עוד זמן עד הארוחה הבאה, מתכנן אותה בערך ב-12:30, מקווה שתהיה כלילה יותר, כי בניתי על הטאקיז הכחול, שיהיה בארוחה הבאה, דפקתי אותו עכשיו כמו מלך, אז יש לי פחות טאקיז כחול בארוחה הבאה. וואו, זה היה הדבר הכי נורא שעשיתי בחיים. הקט, באמת? כן. מגילה אותי, אני נפרד ממך. אל תגיד לי בבטן בחיים שלך, רק בציצים. איזה ציץ. כל ציץ? בוקר טוב, חברים וחברות, השעה 1:20, נתנו פה תנומה שנמשכה קצת יותר. יש לי ב-1:30 כדורגל, אמרתי להם שאני מאחר קצת. אנחנו ננקה פה את השאריות לאוכל של בונזי, ואני אדפוק עוד משהו. בוקר טוב, חמודה. Let's go. מיל נאמבר 2, חברים וחברות, השעה 1:22. שאוט אאוט רק ביותר לסוויט טיים, תודה רבה לסוויט טיים עם כל הדברים המדהימים שהם הביאו לי. מטה סוויט טיים, בדרך כלל אני לוקח שם מנסטרים ודברים מיוחדים וכל מיני משקאות אנרגיה למיניהם, אבל היום אנחנו נותנים את ה-15,000 קלוריות, לכן לקחתי המון המון דברים טעימים של סוויט טיים. אנחנו נאכל כרגע את טאקיז הזה. בחרתי טאקיז כי זה סופר טעים, אני פשוט ממש אוהב את זה וזה ממש נחמד, והכחול היה בובה בובה, הגיע לנו ממש טוב הכחול הזה. עוד קצת. יש לנו פה עוד עוגיה. כן, זה עוגיה של ריס. אבל גם היה לנו ריסס בסופט קוקיז. ובא לי להקיש שאני חושב על עוגיות, לכן אני אוכל את העוגיה. ועוד בוטנים, איזי קלוריז של טאקיז. אחלה טאקיז, חבר'ה. שאוט אאוט ענק לטאקיז. לא ממות טאקיז. הייתי חייב לנסות את העוגיה, ריסס. ויש בה 370 קלוריות לעוגיה, שזה בערך כמו העוגיות שאכלנו היום. זה קצת שבורה גם. זה מלא קלוריות. 1:24, פיל נאמבר 2, הולך לאחר לכדורגל. הולך לשרוף לי יופי יופי בכדורגל. אין פה כלום. מטורות שלי זה אתגר! שאוט אאוט ענק לצ'ופר, דרך אגב, שנותן לי כוחות, תוחלת הרמבל של צ'ופר. או, ריאלי? אהבתי את הרעיון שיש לי שתי קערות. אין לי אחת, כפרה. גם בחרתי לאכול חריף. הבחירות שלי ממש ממש גרועות, ואני עדיין עושה את זה. זה הופך לזה יותר מגניב, תום הקערה לגבינה. אומייגאד. שום סיכוי שאני אוכל את העוגיה הזאת עכשיו. נחמד החצי קוטג', עזר לי מאוד. בדרך כלל חלבון די משביע. לכן באתגרי אוכל לא אוכלים חלבון. אבל אני שון חלבון! תמיד אוכל חלבון! יפה, זה היה בדיחה גרועה. יש לנו עוד דרך ארוכה. This is my outfit for today, and if you don't like it, you could leave. אוקיי, אני רוצה לשחק כדורגל עם חולצה של מראדונה, סי, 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 ואמו, ואמו. כדורגל קצת יעזור לי פה לשחרור ידה, לבטן הכואבת שלי ולכיף הגדול הזה שיש פה. יוצאים עכשיו, חוזרים עוד שעה בערך, שעה וחצי, וניתן בראש. אנחנו כאן אחרי כדורגל, איזה טירוף. השעה בדיוק 4:11 דקות. כדורגל היה ארוך מהרגיל, לא ציפיתי, אז חייב להכניס משהו מהטר, רתמה נפטר. נראה שאני אלך על ה-M&M, חברים וחברות M&M. פה עכשיו, קצת מים, let's go. פה 1,000+ קלוריות בדבר המדהים הזה. קשה לי לאישה, לא כיף, לא כיף בכלל. וואלה טעים. מה, עכשיו גם לעשות איתי אתגר אוכל? שלום. מה, לא, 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 לא. לא בשבילך. טוב, אולי 1,000+ הכי קלות שהיו עד עכשיו. אהבתי את זה. אנחנו לא נחשיף את החפוך הזה, כי אני לא אשיים אותו. סתם רציתי ללעוס עוד משהו שקשור. אז total calories פה. פלינג! תארגנים ויוצאים את תל אביב. אז עברנו לכרטיס חדש במצלמה, כי הכרטיס היה מלא. איזה מזל שיש לי עוד אחד. מראה לכם שהשעה 4:20. עכשיו מתארגנים, יוצאים את תל אביב והולכים לאכול המבורגר. הו-הו!
תל אביב יא חביבי תל אביב, אנחנו הולכים לשלם כנראה הרבה כסף על חנייה ועל פקקים שיהיו בחזור. ועידן! לינג! שימו לב אליו, מצטרף אלינו היום לארוחה, הוא בא רעב. בן אדם שעלה עכשיו ב-WMBF, עשו לו עוול, אנחנו נדבר על העוול הזה פעם הבאה. סיימת בדיוק כמוני, יום רביעי, בגלל זה אני אוהב אותך. תראה זה יפה, אתה עדיין חטוב. אנחנו הולכים לפורט, מה? פורט 19 לאכול המבורגר חושרמוטה, אני עייף ברמות נוראיות, יש לי מלא חצ'קונים, וקשה לי נורא. מה יש פה? אתה עושה סאב? כן, הנה. אוי דה. אחלה שון. אנחנו מתחילים, בונזי פה, נותנת חיזוקים מהצד. המנה הראשונה, פופקורן שרימפס. לחיים חמוד. זה הזמן לעשות סאב לערוץ. פלינג. לא שכח לעשות סאב, חברים וחברות. אוהב את כולכם, לקראת הארוחה המדהימה הזאת. אז גאו חברים וחברות, נותנים אותה ב-400 גרם, מלא גבינות. טוב! בואי נתנשק בפה! וואט? אנחנו כאן בתל אביבו, העיר הכי שקטה בעולם ובלי הדוחות. נותנים פה עוד חיזוק קטן של קלוריות בשבילי ועוד חיזוק גדול של קלוריות בשביל עידן ובונזי. אני צריך לצלם את עצמי בעצם, אוכל את זה. אני מוכיח כל רגע ורגע פה מהאתגר הזה. אוי, שיט. אומייגאד, טעים! אני רוצה פיצה ולא מתוק. פה התחתך האחרונה? Let's go, וואו. חברים, מאוד קשה הפרוצדורה, לכן! אתם תעשו אותי מפורסם ברגע שתחצו על הפלינג על הפעמון ולעשות סאב לערוץ בדחיפות. אנחנו מכאן עושים את הפלינג total calories שעלו ממש בקטנה עכשיו. טוב, אנחנו כאן בבית משפחת אני, יש פה חופן אדיר של 200 גרם מקנים, איזי שפיזי מיזי קלוריז. באמת שזה הולך להיות סופר איזי, הדבר המדהים הזה. חשבנו על זה תוך כדי, השעה 8:25, אני אראה לכם בדיוק עכשיו בשעון הנפלא והמדהים שלי. תימו לב, 8:25, לא משקר, הכל אותנטי. 8:25, אנחנו ניתן את הקערה המדהימה הזאת עכשיו, ובונזל פה מוכנה ומזומנה קערת הפקנים, הקלילה הזאת. כמה קלוריות זה יוצא את הדבר הזה? 1,340. מקוק מגעיל אבל. בלי מלח. מגעיל. אנחנו עוד מעט נזמין פיצה. אני מוכנה לפיצה כבר. תזמיני. עכשיו? לא, עוד מעט. אני מטומטם! בוחר. חופן אחרון. אחרון חביב, הוא היה בימות. וואו, כמה זה היה. טוטל קלוריז כרגע יהיה פה. קרבים מאוד ל-15, בשעה. 8:30, זה אומר שיש לנו זמן. לנו. לא, ארוחה מספר 7. מה השעה בדיוק? לא עבר הרבה זמן מאז הארוחה האחרונה. 9:05? 9:05. אנחנו כאן עם 300 גרם של הדבר המדהים הזה. שימו לב, בון אנד בון בטעם קרמל מלוח וכריות של עניים, אבל יש בזה מלא קלוריות וזה ממש טעים, וזו צלחת ענקית בגודל של הראש שלי כמעט. אנחנו ניתן אותה עם חלב, כמובן שלא נספור את החלב הזה. וואי, זה מלא. כמה קלוריות יש בזה? כן, תספרי לנו. 457 קלוריות ב-100 גרם, 1,371, נראה לי. זה מצחיק, אנחנו כאילו לא עושים כלום חוץ מלאכול. סיימת לאכול, הולכים לחדר, טוב מה עושים, טוב אוכל. עוד 1,000 פרקים לאנימה של וואן פיס. זהו, מיס אחרון, 2, 3. שימו לב, רק חלב. טוטל קלוריז אחרי הארוחה המדהימה הזאת יהיה על הפרצוף של אינבל. פליז! לא, צחוק עם הוולוג הזה. יש פה רייג' ורצינות, ורצינות. והרבה גרפס. והרבה מאוד גרפסים. אפשר לעשות משחק שתייה על הגרפסים שהיו בוולוג הזה. על כל גרפס שהיה פה בוולוג, חבר'ה, אתם לוקחים צ'ייסר. נשבע, אני עושה קאונטדאון. תעשה פה קאונטדאון, באלוהים, אריאל. עכשיו כזה, אני לא רואה יותר! היי שון, זה אני אריאל, אני לא רואה לך את הוולוגים, אין יותר וולוגים חברים, תודה רבה שצפיתם, יאללה בא. אנחנו נפגש בארוחה הבאה. רוצה לעשות? Last meal of the day! בשעה די מאוחרת שלא ציפיתי לה, 11:09.
ארוחה אחרונה, יש לנו פה פיצה. או, פיצה שלמה, פיצה, פיצה שלמה, פיצה. של דומינוס כמובן, עם פפרוני, חברים וחברות, זה מוסיף די הרבה קלוריות שלא ידענו את זה ולא עשיתי את זה באתגר הקודם. פלינג, הנה קישור לאתגר הקודם. האתגר הקודם עשיתי 10,000 קלוריות ואמרתי לעצמי בוא נזמין פיצה, מה? וזה מלא קלוריות ולא חשבתי על זה. פפרוני זה עוד קלוריות וזה ברכה, כי אנחנו עושים פה אתגר. לקחתי נראה לי עם זיתים ולא ספרתי את הזיתים גם. קיצר, אנחנו הרבה יותר מחושבים הפעם, ובזכותכם, בזכות כל העוקבים פה ובזכות הפלינג לחיצה על הפעמון הזה שאני שוב מזכיר לכולם ללחוץ, אנחנו נסיים את האתגר הזה כמו שהבטחתי לכם. 15,000 קלוריות בתוך הגוף שלי, last meal of the day מה שנקרא. אנחנו ניתן אותה פה. וואו, תאכלי כבר את הפיצה שלך, רעבה מהבוקר מסכנה. טעים ברמות, באמת. מאוד טעים לי. אולי נראה משהו? שלום חברים, כאן דה... לא, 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 לא. אני רוצה להודות לכל מי שהיה קשור היום לבלוג המדהים הזה, לענבל, שהיא חמודה ברמות, תודה רבה לך, עזרת לי מאוד. לעידן פלינג שהיה פה קודם, לסוויט טיים, לסופט קוקיז במודיעין, שנתנו פה יופי יופי של עוד קלוריות שנכנסו לבטן הזאת. ותודה לכם על הסאב המדהים הזה שלחצתם עכשיו לערוץ, חברים וחברות. 15,000 קלוריות, דן! 15,000 קלוריות! עשינו את זה, אני הולך להישקל ואת הולכת להמשיך לאכול פיצה. תסיימי את הפיצה שלך עמודה ואני הולך להישקל. 11:27 let's go, הולכים להישקל ברגע זה, חצי שעה לפני הסוף. גם בהתחלה נשקלתי עם מצלמה וגם עכשיו אני נשקל עם מצלמה. שימו לב לזה, 92.66. אוי, אני מגעק. אני לא מסוגל יותר. Oh my god, אני מת. אם אתה שם קאונטר בצד לכל הגרפסים שלי, אני מנשק אותך בפה.